בשיעור האחרון למדנו על זריקות אנכיות על פני כדור הארץ וגילינו שזריקות אנכיות כלפי מעלה, כלפי מטה וכך הלאה בקירוב מצוין כל עוד לא זורקים את זה לגבהים גדולים מדי וכל עוד מדברים על אותו מקום על פני כדור הארץ אז הזריקות האלה הן תנועות שוות תאוצה כאשר התאוצה שעליה מדובר היא תאוצת הכובד או תאוצת הנפילה החופשית G שערכה הוא בערך 9.8 מטרים לשנייה בריבוע כאשר אנחנו לפעמים משיקולים של נוחיות לוקחים 10. עכשיו אמרנו שמתאמי נוחיות ומתאמי נוחיות בלבד אני חושב פשוט כדי להקל עליכם את העניין של הסימנים וההחלטות על סימנים אז אנחנו מבחינים בין המקרים שבהם הגוף נזרק במהירות תחילית כלפי מעלה וכאשר הוא נזרק במהירות תחילית כלפי מטה ותנו לי להזכיר לכם שבזריקה כלפי מעלה אז החלטנו שהכיוון מעלה נבחר כחיובי והנוסחאות שלנו אז נראו משהו בנוסח V שווה V0 מינוס GT בגלל ש-G זאת תאוצה כלפי מטה והכיוון מעלה נבחר חיובי היה לנו X שווה V0T מינוס חצי GT ריבוע ו-V ריבוע שווה V0 ריבוע מינוס שני GX כאשר אני מזכיר לכם, מכיוון שכבר לקחנו בחשבון את הסימן כאן ורשמנו כבר את המינוס, המספר G שמופיע כאן הוא כעת המספר החיובי, המספר 9.8 או 10 מטרים לשנייה בריבוע. לעומת זאת, בזריקה כלפי מטה, החלטנו לבחור את הכיוון מטה כחיובי, ואז הנוסחאות מקבלות את הצורה V שווה V0 פלוס GT X שווה V0T פלוס חצי GT ריבוע ו-V ריבוע שווה V0 ריבוע פלוס שני GE מה שאנחנו רוצים כעת לעשות זה להסתכל על מספר דוגמאות לשימוש בדברים האלה ושוב נתחיל עם דוגמאות מתוך ה... ספר עצמו ונעבור ללוח מספר 2 לפתרון הדוגמאות האלה אז אנחנו נסתכל על השאלה שמספרה כאן הוא 4.28 ונראה מה קורה כאן יש לנו את הנתונים הבאים כדור שהופל מגגו של בניין כן יש לנו בניין כאן זה נאמר הבניין ויש לנו כדור שהופל מגגו של הבניין הזה והוא חלף לאורכו של חלון שגובהו 2 מטרים יש לנו כאן איזשהו חלון שגובהו 2 מטרים והכדור הזה הופל מכאן הכוונה בהופל היא בלי מהירות תחילית כן רק מפילים אותו כאן, משמיטים אותו והוא חלף על פני החלון הזה שגובהו 2 מטרים במשך רבע שנייה במשך רבע שנייה שואלים מה המרחק בין הקצה העליון של החלון והגג מה המרחק הזה D מה המרחק בין הקצה העליון של החלון והגג כן? אז יש לנו כדור שמושמט מכאן נתון שהוא חולף במשך רבע שנייה על פני החלון הזה שגובהו 2 מטר מרחק מכאן טוב, אז מה אנחנו יכולים כאן לעשות? נסמן אולי ב-V0 את המהירות שיש לכדור הזה כאשר הוא חולף על פני הקצה העליון של החלון
כן, הכדור הושמט מכאן, ויהיה את המהירות שאיתה הוא חולף את הקצה העליון של החלון. אנחנו כמובן לא יודעים עדיין מה המהירות הזאת. אבל אנחנו יודעים ש-x שווה v0t פלוס חצי g t ריבוע בסימונים שלנו, תזכרו, זה זריקה כלפי מטה או נפילה כלפי מטה בלבד, הכיוון מטה הוא הכיוון החיובי שלנו. עכשיו, בתור ה-x שלנו אנחנו ניקח את ההעתק הזה שהוא החלון, כן? ויש לנו שהדבר הזה קרה במשך רבע שנייה, המעבר הזה. זאת אומרת, יש לנו כאן את ההעתק, אנחנו יודעים את הזמן, אנחנו יודעים את g, אנחנו יכולים למצוא את v0. אז מציב כאן פשוט את המספרים, אז x זה 2 מטר, וזה צריך להיות שווה ל-v0 כפול רבע, ועוד חצי g שאני לוקח אותו לשם נוחיות בתור 10, אז זה 5, כפול t בריבוע, רבע בריבוע זה כפול 1 חלקי 16. אנחנו יכולים לכפול את כל המשוואה הזאת, נאמר ב-16, אז נקבל ש-32 שווה ל-4v0 פלוס 5, v0 לכן במקרה זה יהיה 27 חלקי 4 מטרים לשנייה. כן, אז כפלנו ב-16 את כל המשוואה הזאת, כאן היה לנו 5, קיבלנו פה 32, 4 v0 ועוד 5, אז יש לנו את ה-v0. כאמור, מה זה v0? v0 זה המהירות שיש לגוף הזה, לכדור הזה, כאשר הוא חולף את הקצה העליון. אבל אנחנו זוכרים גם שהגוף הזה מפה הושמט. ה-V0 הזה משמש בתור מהירות סופית הפער לשלב הנפילה החופשית שקורה כאן, כאשר מפה הוא נופל בלי מהירות תחילית. עכשיו, מכיוון שזה מהירות סופית, אז בואו לא כעת פשוט לא לטעות מבחינת הסימונים. מבחינת התנועה מן הגג אל הקצה העליון של החלון, אני יכול לכתוב את הנוסחה שהייתה לנו v ריבוע שווה v0 ריבוע פלוס 2gx, אבל אני מבקש להיזהר כאן, כי מה שכעת כאן מסומן ב-v0 זה המהירות התחילית של התנועה כאן, שהיא במקרה זה 0, וזה לא אותו ה-v0 שהיה לנו כאן, כאן הוא פשוט שימש בתור מהירות תחילית ביחס לחלון. במקרה של הנפילה החופשית מן הגג אל קצה החלון, הדבר הזה הוא פשוט 0, וזה, ה-V הזה הוא ה-V0 שקודם מצאנו. במילים אחרות, יש לנו ש-27 חלקי 4, כל זה בריבוע, כן, זה שווה ל-2G, שזה 20, כפול המרחק הזה שהדבר הזה נפל כאן, שזה המרחק הזה בדיוק D שאותו מבקשים שאנחנו נמצא, ולכן אנחנו מיד מוצאים כאן את D, כן? ה-D הזה הוא 27 חלקי 4 בריבוע, כל זה חלקי 20, וזה נמדד במטרים, אין לי עניין מיוחד במספרים, המספר הזה הוא 6 ושלושת רבעי בריבוע, זה משהו שהוא בסדר גודל של 40, וחלקי ה-20 הזה זה יצא משהו בסדר גודל של 2 מטר, אבל לא כל כך חשוב לנו הערך המדויק, כן, ניתן כמובן לחשב את המספר הזה בדיוק, כן, יש לי פה את ה-6 הזה, 6 ומשהו בריבוע, זה נותן בערך 40 וחלקי 20, בערך 2 מטר. טוב, אז אתם רואים איך אנחנו השתמשנו בנוסחאות שיש לנו כאן, ובואו נסתכל על דוגמה נוספת, ולצורך זה אני עובר ללוח מספר 1. הדוגמה הנוספת היא שאלה שמספרה 429, ובואו נסתכל עליה. כדור נזרק מעלה מגגו של בניין גבוה. זאת אומרת, שוב פעם, יש לנו בניין, כן, נניח שזה הבניין, הכדור מכאן נזרק בכיוון מעלה. כן, יש לי כדור שמכאן נזרק בכיוון מעלה, אבל הרעיון שהעסק הזה קורה מגג של בניין גבוה הוא בכך שכאן הכדור מבחינה זאת, כן, קצת מוציאים אותו מהגג כך שאפשר לזרוק אותו למעלה, והוא יכול גם
לרדת מתחת לנקודת הזריקה. ואומנם נתון שהכדור נזרק מעלה מגגו של בניין גבוה, אבל ברידתו הוא עובר מקץ 5 שניות להיזרקו, נקודה מצויה 50 מטר מתחת לנקודת הזריקה. כן, אם פה יש לי 50 מטר, אז כעבור זמן של 5 שניות מן הרגע שהוא נזרק, כן, הגוף הזה מבצע איזושהי תנועה ויורד בצורה כזאת, וכעבור 5 שניות הוא עובר את הנקודה הזאת שנמצאת 50 מטר מתחת לנקודת הזריקה. דבר ראשון ששואלים אותנו זה מה הייתה מהירותו התחילית של הכדור. יש לנו כאן דוגמה יפה לעובדה שהמשוואות שכתבנו מתארות את התנועה בכל זמן, ואני אדגים למה הכוונה. יש לנו כאן עסק עם זריקה כלפי מעלה, ולכן בסימונים שלנו x שווה ל-v0t מינוס חצי gt ריבוע, כי כך החלטנו על הכיוונים, הכיוון מעלה נבחר כחיובי. עכשיו אבל, מה אנחנו יודעים על x? x ברגע שעליו מדובר הוא נמצא 50 מטר מתחת לנקודת הזריקה, כלומר x שווה מינוס 50 מטר, כי הכיוון מעלה אצלנו הוא חיובי, x הוא מתחת לנקודת הזריקה, אז x הוא מינוס 50 מטר. ולכן המשוואה הזאת נראית 50 שווה v0, זה הגודל שאותו אנחנו מחפשים, אז יש לנו v0 כפול 5 פחות חצי g, אני לוקח בתור 5, כפול t בריבוע, זה 5 בריבוע, זה 25. במילים אחרות יש לנו כאן שחמישה v0 שווה, יש לי פה 50 ועוד 125, אז זה 175, ולכן v0 במקרה זה, כן, הוא 35 מטרים לשנייה. כן, אז אתם רואים איך נקודת המפתח כאן היא העובדה שאני יכול להשתמש בנוסחה הזאת, למרות שאני לא צריך לפרק את התנועה לחלקים, שונה למעלה למטה, אני פשוט יודע שזה מתאר את זה בכל זמן, וגם ב-x שווה מינוס 50, ואני יכול לקבל, אם כך, בצורה כזאת את v0. טוב, אז זה הדבר הראשון ששאלו. אחר כך שואלים, עד לאיזה גובה התרומם הכדור מעל נקודת הזריקה שלו? זאת אומרת, מה הגובה המקסימלי כאן? לצורך העניין הזה, אנחנו נענה על זה כעת, אבל אולי אפילו נכתוב את העניין הזה ככה פעם אחת באופן קצת יותר כללי. יש לנו את הקשר שאומר ש-v ריבוע שווה v0 ריבוע מינוס 2gx. עכשיו, כאשר אני זורק גוף כלפי מעלה, אז אני יודע שהמהירות בשיא המסלול שלו היא 0. המהירות בשיא המסלול היא 0. זאת אומרת, אני יכול פה להציב 0, וזה ייתן לי את ה-x המקסימלי, זאת אומרת את הגובה ההתרוממות המקסימלי. אז מה אני רואה? שאם אני שם כאן 0, יש לי v0 ריבוע מינוס 2g כפול, נקרא לזה x-max, כן, ה-x המקסימלי, ולכן אני מקבל ש-x המקסימלי הוא שווה פשוט ל-v0 ריבוע חלקי 2g, כן, כאשר זורקים גוף כלפי מעלה במהירות v0, אז הגובה המקסימלי שלו הוא מתרומם הוא v0 ריבוע חלקי 2g. כמובן שבמקרה שלנו יש לנו כבר את v0, אז אני יכול מיד למצוא את הגובה המקסימלי אצלנו, זה יהיה פשוט 35 בריבוע חלקי 20, כן, ואת זה כמובן אני יכול מיד לחשב. אז אני יכול למצוא את הגובה המקסימלי של ההתרוממות של הגוף. דבר נוסף עכשיו ששואלים הוא מה מהירות הגוף הזה ברגע שהוא נמצא 20 מטר מתחת לנקודת הזריקה.
קודם היה נתון לנו שלקח לו 5 שניות להגיע ל-50 מטר מתחת לנקודת הזריקה. עכשיו שואלים מה המהירות שלו כשהוא נמצא 20 מטר מתחת לנקודת הזריקה. אז שוב, אנחנו יכולים להשתמש בנוסחה V ריבוע שווה V0 ריבוע מינוס 2GX, כאשר יש לנו עכשיו את המצב הבא, את המהירות התחילית אנחנו כבר יודעים, ובמקום X שלנו, מה שאנחנו צריכים לעשות הוא להציב X שווה מינוס 20 מטר, מכיוון שאנחנו נמצאים 20 מטר מתחת לנקודת הזריקה. אז מה נקבל? נקבל ש-V ריבוע שווה ל-V0 ריבוע, כאשר V0 היה 35, אז יש לנו 35 בריבוע. עכשיו פה יש לי מינוס 20 כפול X שהוא בעצמו מינוס 20, ולכן פלוס, כן, במקרה זה 400, כן, ה-X בעצמו הוא מינוס 20, אז אני מקבל כאן שינוי סימן, וזה נותן לי 20 כפול 20 זה 400, ולכן V ריבוע במקרה זה שווה לזה ועוד זה, שזה 1225 ועוד 400, כן, זה 1625, ולכן זהירות לרגע, V אמור להיות השורש של המספר הזה. אבל כאשר אני מוציא כאן את השורש, אז עקרונית ייתכן פלוס או מינוס השורש של המספר הזה. איזה סימן אני אקח עכשיו? מכיוון שאני במקרה זה יודע שמתחת לנקודת הזריקה הגוף ינוע כלפי מטה, והכיוון למעלה אצלנו נבחר כחיובי, אז אני אקח את V בתור מינוס השורש של 1625. זאת אומרת, במקרה זה אני נעזר בעובדה שאני יודע שכאשר הוא נמצא במינוס 20 הוא נע כלפי מטה, וזה עוזר לי לקבוע את הסימן של המהירות. עכשיו, יכולה להישאל השאלה, האם באמת אני תמיד צריך בעצמי לדעת את הכיוון מן הבחינה הפיזיקלית כדי לקבוע איזה סימן לקחת כאן? התשובה היא, במקרה זה לא. זאת אומרת, אנחנו יכולים לפתור את זה גם בדרך כזאת שתיתן לנו מעצמה את הסימן. איך? אנחנו יכולים קודם כל למצוא כמה זמן לוקח לגוף להגיע לנקודה הזאת. היה לנו את הקשר X שווה V0T מינוס חצי G T ריבוע. אנחנו יכולים בקשר הזה להציב במקום X מינוס 20, את V0 אנחנו כבר יודעים, זאת משוואה ריבועית ב-T. אנחנו יכולים למצוא את הזמן שלוקח לגוף להגיע לנקודה מינוס 20. אגב, רק כהערת אגב, זאת בעצמה משוואה ריבועית ב-T, ולכן היא יכולה לתת שני פתרונות. במקרה זה אבל יותר קל לקבוע מה קורה, משום שאחד הפתרונות, כן, אתם מבינים מה שכאן קורה, כשאני מציב כאן X מינוס 20, אז אני אקבל שני פתרונות, אחד שמתאים, פתרון חיובי שמתאים לזמן שבאמת ייקח לגוף להגיע לכאן, ופתרון שני שהוא יהיה זמן שלילי, שאומר אילו הגוף נע בתנועה שבה הוא נע עוד לפני רגע הזריקה, מתי הוא היה נמצא בגובה הזה, וזה היה נותן זמן שלילי, כן? כאילו אם הגוף כל הזמן נמצא על פני תנועה שמתוארת על זה, כן? זאת לא רק נזרק מכאן אלא נע עוד מקודם, אז הוא היה נמצא בגובה הזה עוד גם קודם, זמן שלילי. אבל את הפתרון הזה במקרה זה כמובן קל לזרוק. אז אני אמצא את הזמן שלוקח לגוף להגיע לכאן, פשוט על ידי הצבא, X שווה מינוס 20, V0 ידוע, אני מוצא את T. אחרי שאני מוצא את T, אני יכול לכתוב ש-V שווה ל-V0 מינוס GT. V שווה ל-V0 מינוס GT, V0 ידוע לי, את T מצאנו, אז היינו מוצאים את V, ובמקרה זה היינו מוצאים את V עם הסימן שלו, והסימן שלו היה מתקבל בתור הסימן השלילי, וכאן לא היינו צריכים להכריע שום הכרעות מיוחדות על סמך זה שאנחנו יודעים איך הוא נע. אבל כאמור, בצורה כזאת אנחנו מקבלים מיד את הגודל של המהירות, מכיוון שאנחנו יודעים שהוא צריך לנוע למטה מתחת לנקודת הזריקה, אז אנחנו יודעים שהסימן
אותו אנחנו צריכים לקחת, זה הסימן מינוס. טוב, נעבור כעת ללוח מספר 4 ונסתכל על דוגמה נוספת. כן, הדוגמה שמספרה כאן הוא 4.30 והדוגמה היא הבאה. להטוטן מציג באולם שגובה תקרתו 4.9 מטר מעל רמת ידיו. זאת אומרת, יש לנו כאן איזושהי תקרה, כן, ופה יש לנו את הלהטוטן הזה, כן, עומד כאן הלהטוטן, והגובה של התקרה הוא 4.9 מטר מעל רמת הידיים של הלהטוטן, כן, כל המרחק הזה הוא 4.9 מטר. עכשיו, הוא זורק כדור זקופות מעלה, הוא זורק כדור זקופות מעלה, כך שיתרומם בדיוק עד התקרה. זאת אומרת, הוא זורק כדור בצורה כזאת, שהכדור הזה בדיוק יגיע עד התקרה וכן יחזור. זה כמובן קובע את המהירות שבה הוא ייאלץ לזרוק את זה, כן, בצורה כזאת, שזה בדיוק יגיע עד לגובה התקרה. אז השאלה הראשונה ששואלים אותנו היא באיזה מהירות תחילית באמת הוא זרק את הכדור הזה. טוב, אז אנחנו כבר יודעים, כאן לפני רגע קיבלנו את הקשר הזה, כן, שהגובה המקסימלי שווה ל-V0 ריבוע חלקי 2G, ולכן אם ידוע לנו הגובה המקסימלי, כי אנחנו יודעים שהוא רוצה בדיוק להגיע לתקרה, זאת אומרת שזה הגובה המקסימלי שלו, זה קובע לנו את המהירות התחילית. עכשיו כאן כמובן בחרו את המספרים כך שנוח לעבוד עם G9.8 ולא 4.9, אז גם אנחנו נעשה את זה, ולא 10, אז גם אנחנו נעשה את זה, אז זאת אומרת שנרשום כאן ש-4.9 שווה V0 ריבוע חלקי פעמיים 9.8, ולכן V0 ריבוע שווה, תשימו לב, אני מעלה כאן בכפל, 9.8 בריבוע זה יוצא, כי 2 כפול 4.9 זה 9.8 בעצמו, ולכן יש לי 9.8 בריבוע, ולכן V0 שווה פשוט ל-9.8 מטרים לשנייה. כן? אז אנחנו מצאנו את המהירות התחילית שבה הוא צריך לזרוק. שאלה שנייה שהם שואלים, כעבור כמה שניות מגיע הכדור אל התקרה? זאת אומרת, כמה זמן לוקח לכדור להגיע לתקרה? זה כמובן גם כן קל, אנחנו יודעים שהמהירות בשיא הגובה היא 0, אנחנו יודעים ש-V שווה ל-V0 מינוס GT, ואם המהירות בשיא הגובה היא 0, אז אנחנו יכולים לרשום 0 שווה V0 מינוס GT, ולכן זמן העלייה במקרה זה, כן, זמן העלייה הוא יהיה כמובן V0 חלקי G, כן, העברתי אגף וחילקתי ב-G, ובמקרה זה זה יוצא 9.8 חלקי 9.8, כן, כי V0 יצא לנו 9.8, ולכן זה 1 שנייה. כן, הזמן שלוקח לגוף להגיע לתקרה הוא בדיוק שנייה אחת. עכשיו מתחילים עניינים קצת יותר מורכבים, זאת אומרת, הלהטוטן הזה עכשיו עושה את התרגיל הבא. ברגע שהכדור מגיע אל התקרה, זורק הלהטוטן כדור שני באותה מהירות תחילית. זאת אומרת, הכדור הזה נע, ברגע שהכדור הזה נמצא בתקרה, הוא זורק כדור שני עם אותה מהירות תחילית כמו של הכדור הראשון. שואלים, כעבור כמה זמן לזריקת הכדור השני חולפים שני הכדורים זה ליד זה? זאת אומרת, מה שיש לנו עכשיו זה הכדור
השני הזה נע כלפי מעלה, הכדור הראשון הגיע לתקרה ונע כלפי מטה, ויש איזשהו רגע שבו שני הכדורים האלה חולפים זה ליד זה. שואלים כעבור כמה זמן מזריקת הכדור השני הם חולפים זה ליד זה. טוב, אם כך, מה יש לנו כאן? הכדור שנופל מהתקרה, שימו לב, הוא הגיע לשיא הגובה שלו, המהירות שלו בשיא הגובה היא 0, זאת אומרת משם הוא פשוט נופל חופשית, בלי מהירות תחילית. הכדור הזה נופל חופשית בלי מהירות תחילית. הכדור הזה נזרק כלפי מעלה עם המהירות V0 שמצאנו קודם של 9.8 מטרים לשנייה בריבוע. עכשיו שואלים מתי הם חולפים. למה שווה ההעתק של הכדור שנופל חופשית? ההעתק של הכדור שנופל חופשית, X של הנופל, זה פשוט חצי G בריבוע, כי אין לו מהירות תחילית. הוא נופל חופשית ממנוחה. למה שווה ההעתק של הכדור שנזרק? X של הכדור שנזרק, זה שווה ל-V0T מינוס חצי GT ריבוע, כי זה ההעתק של גוף שנזרק כלפי מעלה. עכשיו, מה אנחנו רואים כאן? שסכום ההעתקים של שני הכדורים האלה צריך להיות שווה ל-4.9 מטר, שזה המרחק ביניהם ברגע הזה, נכון? תיק, אגב, נמדד כעת מרגע הזריקה של הכדור השני, שזה אותו רגע שגם הראשון נמצא בדיוק בתקרה. אבל תשימו לב שאם אנחנו מחברים את שני ההעתקים האלה, אז החצי GT ריבוע נופל, ואנחנו מקבלים שפשוט V0T, שזה כל מה שנשאר מהסכום, כן, זה נופל עם זה, זה צריך להיות שווה ל-4.9 מטר, שזה, כן, המרחק בין שני הכדורים. מכיוון שזה בעצמו היה 9.8, אז יש לנו 9.8 T שווה 4.9, ואז T שווה חצי שנייה. זאת אומרת, שני הכדורים חולפים זה ליד זה, חצי שנייה מרגע הזריקה של הכדור השני. שואלים, מה גובהם באותו רגע? מה גובהם באותו רגע מעל ידי הלהטוטן? זאת אומרת, כמה זה הגובה הזה? טוב, לתורך זה כמובן מספיק או לחשב את הנפילה של זה או את העלייה של זה. נניח יותר קל לחשב את ה-X של הנופל, וה-X של הנופל זה חצי G, שזה 4.9 כפול T, הוא חצי שנייה, אז חצי שנייה בריבוע הזה רבע, ולכן זה 4.9 מטר חלקי 4, כן, 4.9 מטר חלקי 4, זה כמה הגוף הזה הספיק ליפול, כן, חצי מ-G זה נתן לי את ה-4.9, וחצי בריבוע פה נתן לי את הרבע, וכמובן שהגובה מעל ידי הנופל זה פשוט כל המרחק שהוא 4.9 פחות הגודל הזה, 4.9 זה. אז אם נקרא לזה D למרחק הזה, אז D הזה הוא יוצא 4.9 פחות רבע מ-4.9, אז זה 3/4 מ-4.9 מטרים, כמה שזה יוצא, המספר כאן לא כל כך חשוב לנו. אז שוב אנחנו רואים איך הדבר הזה עובד. נסתכל על דוגמה נוספת ונעבור ללוח מספר 3. אני רוצה לרגע כעת להסתכל על משהו קצת כללי יותר לפני שאני מסתכל על דוגמה מספרית, וזה העניין של הזמן שלוקח באמת לגוף להגיע לשיא המסלול שלו והזמן שלוקח לו ליפול. אנחנו ראינו שבשיא המסלול, כן, יש לנו עסק עם מהירות שהיא 0, ולכן אם הגוף נזרק במהירות תחילית V0, אז יש לנו מצב שבו מכיוון ש-V שווה ל-V0 מינוס GT,
אז אם את זה אנחנו לוקחים בתור 0, אז אנחנו מקבלים ש-0 שווה V0 מינוס GT, ולכן זמן העלייה, כן, הזמן שלוקח לגוף לעלות לשיא המסלול שלו, הוא שווה פשוט ל-V0 חלקי G. עכשיו, כמה זמן לוקח לגוף לחזור לרמת המוצא שלו? כן, הוא נזרק מכאן, זה הזמן שלוקח לו להגיע לשיא הגובה. כמה זמן לוקח לו לחזור לרמת המוצא? אני בטוח שחלק מכם מנחשים את התשובה, אבל אין צורך לנחש, אנחנו יכולים למצוא את זה. איך? למה שווה ההעתק ברמת המוצא? ההעתק ברמת המוצא הוא אפס. נכון? כשאני נמצא ברמת המוצא, ההעתק שלי הוא פשוט אפס. עכשיו, אני יודע ש-X שווה ל-V0T מינוס חצי G T ריבוע בזריקה כלפי מעלה. אם אני מציב כאן 0, אז אני אקבל ש-V0T מינוס חצי G T ריבוע שווה ל-0. עכשיו, למשוואה הזאת ישנם שני פתרונות. פתרון אחד זה T שווה ל-0. T1 שווה ל-0. הפתרון הזה הוא ברור לגמרי. כי מה אני דרשתי כאן? אני דרשתי שההעתק הוא 0, זאת אומרת שאני נמצא ברמת המוצא. אבל ברמת המוצא, הגוף הנזרק נמצא גם ברגע T שווה ל-0, ברגע שהוא נזרק, נכון? לכן למעשה זה היה מפתיע מאוד אילו לא היה יוצא הפתרון הזה, T שווה 0. אבל הפתרון השני הוא הפתרון שנותן לנו מתי הגוף חוזר לרמת המוצא. אז תשימו לב, אני יכול לצמצם T1 כאן, כן? ואז אני אקבל שה-T השני, שהוא T עד חזרה לרמת המוצא, כן, הוא יוצא, תשימו לב, אם אני מוריד כאן T1 ומעביר את ה-V0, מכפיל, זה יוצא שני V0 חלקי G. ה-T מרגע הזריקה, כן, שני V0 חלקי G, מרגע הזריקה ועד הרגע שזה חוזר לרמת המוצא הוא שני V0 חלקי G, ואתם שמים לב שהזמן הזה הוא בדיוק כפול מהזמן שלוקח לגוף לעלות לשיא הגובה. במילים אחרות, זמן העלייה שווה לזמן הירידה. כן? הזמן שלוקח לגוף לעלות לגובה מסוים שווה גם לזמן שלוקח לו לרדת מאותו גובה חזרה. אותו דבר אגב נכון כמובן לכל חלק של המסלול. זאת אומרת, אם המסלול של הגוף הוא מין דבר כזה, כן? שהוא מין דבר כזה, אז אם אני למשל מתעניין בין איזה שהן שתי נקודות, אחת ושתיים, אז הזמן שלוקח לגוף לעבור את המרחק בין הנקודות, בין שני הגבהים, 1 ו-2, בדרכו למעלה, שווה לזמן שלוקח לגוף לעבור את המרחק בין שני הגבהים בדרכו למטה, כפי שאתם יכולים בקלות לשכנע את עצמכם באותו אופן, אפילו אם זה לא שיא המסלול, כן, העיקר להגיע מאיזשהו גובה נתון לגובה נתון אחר. אתם יכולים להשתכנע שזה אותו זמן לעבור את זה בכיוון זה כמו בכיוון ההפוך. אז כאמור, הזמן לעלות בין שתי נקודות שווה לזמן לרדת בין שתי בין אותן שתי נקודות כאשר אתה זורק גוף בצורה כזאת כלפי מעלה. בואו נסתכל על דוגמה נוספת כעת ונעבור ללוח מספר 2. כן, והדוגמה היא דוגמה 32 מהספר, והדוגמה היא הבאה. תלמיד שהחליט לבדוק את חוקי הנפילה החופשית מגופו, צועד מגגו של גורד שחקים בגובה 270 מטר ובידו שעון עצר ונופל חופשית. כן, דרך די מעניינת לבדוק את חוקי הנפילה. הוא פשוט צועד לו, התלמיד הזה צועד לו כאן מה... זה כשהוא מחזיק ביד שעון עצר ונופל חופשית כאן. אגב, באמת זה מזכיר לי שאתם יודעים איך מודדים, באמת איך אפשר למדוד את תאוצת הנפילה החופשית,
אחת הדרכים היא לקחת למשל אוסילוסקופ ולהפיל אותו מהגג ולמדוד את הזמן שהוא נופל. כמובן השאלה היא למה דווקא אוסילוסקופ, והתשובה היא כי אוסילוסקופ זה מכשיר מדידה מדויק. אז פה במקרה זה זה התלמיד שמבצע את הניסוי הזה, והוא נופל לו מכאן נפילה חופשית. הגובה של הבניין כאמור 270 מטר, אבל בכך כאן לא נסתיימו ההרפתקאות. 5 שניות לאחר מכן, זאת אומרת 5 שניות לאחר שהפיל את עצמו, מגיע אל מקום המאורע אדם פלאי. אדם פלאי זה התרגום העברי של סופרמן, וסופרמן כאן צולל, כן, עם האס שלו המפורסם, צולל כאן מן הגג אחרי התלמיד להצילו. אז התלמיד הזה כבר נפל, הוא כאן בדרך, וסופרמן צולל אחריו להציל את התלמיד. מה ששואלים זה הדבר הבא, מה חייבת להיות מהירותו התחילית של הפלי הזה כדי שהוא יתפוס את התלמיד מיד לפני פגיעתו בקרקע? זאת אומרת, הוא מצליח למתוח את התלמיד עד הסוף ולתפוס אותו ממש כאן. תשימו לב אבל, יש כאן הנחה מאוד חשובה, הנח כי תאוצתו של הפלי הזה היא כתאוצת כל גוף הנופל חופשית. זאת אומרת, סופרמן הזה אין לו תאוצה אחרת מאשר לגופים אחרים, יש לו גם כן את תאוצת הכובד, רק מה? הוא יכול להקנות לעצמו מהירות תחילית איזה שהוא רוצה, כן? זה ההנחה כאן. יכול להקנות לעצמו איזה מהירות תחילית שהוא רוצה, אבל לא תאוצה אחרת. התאוצה שלו היא G כמו של כל הגופים. אם כך, יש לנו מצב כזה שבו זה נפל, 5 שניות אחר כך הגיע סופרמן, נותן לעצמו מהירות תחילית כזאת, שהוא משיג אותו בדיוק לפני שהוא פוגע בקרקע, ורוצים לדעת מה המהירות התחילית של הסופרמן הזה. טוב, אז יש לנו כאן 270 מטר, והוא תופס אותו בדיוק לפני הקרקע. אני מזכיר לכם שהתלמיד הזה נופל חופשית, ואם הוא נופל חופשית, אז זאת אומרת ש-X אצלו זה פשוט חצי G T ריבוע, כי אין לו מהירות תחילית. אנחנו יודעים את X, ולכן אנחנו יכולים למצוא כמה זמן לוקח לתלמיד ליפול את כל הגובה. כן, 270 שווה, אני לוקח G10 עוד פעם, 5 T בריבוע, ולכן T בריבוע זה כמה שזה יוצא כאן, 54, ולכן T זה איפשהו 7.7 שניות, לא כל כך חשוב לי המספרים, אבל זה השורש של 54, כן? אז 270 שווה 5 T בריבוע, אני יכול למצוא את הזמן שלוקח לתלמיד ליפול. עכשיו, מה קורה עם סופרמן? סופרמן הוא מגיע 5 שניות אחרי התלמיד. לתלמיד לקח 7.7 שניות כאן ליפול. סופרמן הגיע ב5 שניות איחור, לרשותו רק 2.7 שניות. מה מתאר את ההעתק של סופרמן? ההעתק שלו מתואר על ידי VFST פלוס חצי G T ריבוע. אני מזכיר לכם, כשאנחנו נעים כלפי מטה, החלטנו לבחור את הכיוון מטה כחיובי, ואז הדבר נראה בצורה הזאת. ויש לנו אם כך 270 הזה שווה ל-V0 כפול ה-T הזה, שזה ה-2 נקודה משהו, לא כל כך חשוב לי כמה, פלוס חצי G שזה 5 כפול ה-2 נקודה משהו הזה בריבוע. ומכאן אתם רואים איך שמיד אני יכול למצוא את מהירותו התחילית של הפלי הזה, כן, מה זה צריך להיות בשביל שהוא יוכל להשיג את התלמיד. עכשיו, הם אומרים, מה חייב להיות גובהו של גורד השחקים כך שגם פלי הזה לא יוכל להציל את התלמיד? זאת אומרת, מה צריך להיות הגובה של גורד השחקים כדי שאפילו סופרמן לא יוכל להציל? באמת, מה צריך לקרות כדי שאפילו סופרמן לא יוכל להציל? הנקודה היא הבאה, אם
ברגע שסופרמן הזה מגיע, התלמיד עוד לא פגע בקרקע, אז הוא תמיד יציל אותו. בגלל זה שאם הוא עוד לא פגע בקרקע, הוא יכול לקנות לעצמו כל מהירות תחילית, איזה שהוא רוצה, אפילו אינסופית, ולכן אם הוא רק עוד באוויר, אז הוא עוד יצליח להשיג אותו. ולכן התנאי לכך שהוא לא יצליח להשיג אותו, הוא פשוט שבמשך החמש שניות האלה, התלמיד כבר יגיע לקרקע, בגלל שסופרמן מגיע חמש שניות באיחור, אז אם במשך החמש שניות אז הוא כבר הגיע לקרקע, אז כבר לא יעזור כלום. ולכן, כן, למעשה מה צריך להיות הגובה? הגובה צריך להיות אותו הגובה, או קטן מזה כמובן, אותו הגובה או קטן מזה, שלוקח ליפול חופשית במשך חמש שניות, x שווה חצי gt ריבוע, ולכן x שווה חצי g זה 5, וt ריבוע זה אמרנו 5 בריבוע זה 25, כן, אז יש לי 5 כפול 5 בריבוע 25, זה 125 מטרים, כן, אם הגובה של גורד השחקים הוא 125 מטרים או פחות, אז סופרמן לא יצליח להציל, בגלל זה שהוא יגיע לקרקע לפני שסופרמן יגיע. אז אתם רואים שוב איך אנחנו משתמשים בדברים האלה בצורה הזאת, וזה כמובן, יש פה המקום לספר איזה סיפור שמאוד מתאים לדבר הזה, וזה שאיש אחד שחמותו נפלה בצורה כזאת מן הקומה, והוא אבל הספיק לרוץ מהר מאוד למטה ולעמוד עם שטיח ככה להחזיק אותה, והיא נפלה ונפלה והוא עמד עם השטיח עד שהיא הגיעה בדיוק לפני השטיח, ואז הוא עשה עולה בצורה כזאת. אז זה מה שקרה גם כאן. טוב, נעבור לדוגמה נוספת ונעבור ללוח מספר 1. ובדוגמה הזאת אני רוצה בפעם הראשונה להכניס מושג קצת של עניין של מהירות יחסית. המושג הזה נכנס בצורה ברורה יותר בשיעור הבא, אבל כעת אני מסתמך קצת רק על האינטואיציה שלכם בשלב זה. את ההגדרות המדויקות ניתן בשיעור הבא. ויש לנו את המצב הבא. יש מין מעלית כזאת חסרת גג, כן, ועליה עומד אדם, והמעלית הזאת יורדת כלפי מטה במהירות של 2 מטרים לשנייה. המעלית יורדת במהירות של 2 מטרים לשנייה, הנה המעלית, אבל אין לה גג. עכשיו, האדם הזה הוא משליך כלפי מעלה כדור, משליך כדור במהירות של 8 מטרים לשנייה, שימו לב, יחסית למעלית. 8 מטרים לשנייה יחסית למעלית, או לעצמו אם אתם רוצים, כי הוא גם כן נע עם המעלית. השאלה היא, כעבור כמה זמן יחזור הכדור לידי הזורק? כעבור כמה זמן יחזור הכדור לידי הזורק? אז עוד פעם, ישנה מעלית, המעלית נעה במהירות של 2 מטרים לשנייה קבועה כלפי מטה, כאן עומד אדם, האדם זורק כדור כלפי מעלה במהירות של 8 מטרים לשנייה יחסית לעצמו, יחסית למעלית, כעבור כמה זמן הכדור הזה יחזור לידי הזורק? אם כן, הדבר שאתם עדיין לא יודעים אולי במובן הפורמלי, אבל אני בטוח שאתם מרגישים, הוא בשלב זה באופן אינטואיטיבי, זה אם הוא זורק את הכדור במהירות 8 מטרים לשנייה יחסית למעלית, מה המהירות התחילית של הכדור הזה יחסית לארץ כלפי מעלה? יש 8 מטרים לשנייה יחסית למעלית, אבל המעלית עצמה נע ב-2 מטרים לשנייה כלפי מטה,
אז יחסית לארץ הכדור הזה יש לו מהירות של רק 6 מטרים לשנייה כלפי מעלה. כן? הוא זורק ב-8 יחסית לעצמו, אבל הוא בעצמו נע באותו זמן ב-2 מטרים לשנייה כלפי מטה, והכדור כן, אם למשל הוא היה מחזיק את הכדור ביד, אז הכדור היה נע יחד איתו במהירות של 2 מטרים לשנייה כלפי מטה. אם הוא זורק את זה ב-8 מטרים לשנייה יחסית לעצמו, יחסית לארץ, הדבר הזה נע במהירות של 6 מטרים לשנייה. עכשיו, אז 6 מטרים לשנייה יחסית לארץ, מהירות זריקה כלפי מטה. עכשיו, מה קורה עם הכדור הזה? הכדור הזה, אם כך, יחסית לארץ, כן? כשאני אומר יחסית לארץ, אני מתכוון שאם איזה אדם שומר, אתה מסתכל על זה, מה הוא היה רואה? מה הוא היה רואה? הוא היה רואה כדור שנזרק יחסית אליו, יחסית לארץ, ב-6 מטרים לשנייה כלפי מעלה. הוא עולה למעלה, באותו זמן המעלית עם האדם ממשיכה לרדת, הכדור עולה ויורד, והוא פוגש את האדם והמעלית שוב, לא כאן, אלא הוא פוגש אותם באיזשהו מקום יותר למטה. כן, פה האדם בינתיים יותר למטה, הכדור הזה עלה וירד, פוגש את האדם הזה בנקודה יותר תחתונה. במילים אחרות, קודם כל, X אנחנו יודעים בזריקה כלפי מעלה, ניתן על ידי V0T מינוס חצי GT ריבוע. אבל מה ה-X שאני צריך להציב כאן מנקודת ראות של האדם הזה שהוא עומד בחוץ ומסתכל? אז מה ההעתק של הכדור הזה? מה ההעתק? שימו לב, לא הדרך, אלא ההעתק. פה נקודת ההתחלה של הכדור הזה, פה נקודת הסיום של הכדור הזה. כמה זה ההעתק הזה במערכת הארץ? כמה זה ההעתק מנקודת ראות של אדם מבחוץ? כן, זה מה שהוא רואה, הכדור היה ובסוף הוא כאן. כמה ההעתק הזה? ההעתק הזה הוא קודם כל שלילי לפי ההסכם שלנו, בגלל שהוא נמצא מתחת לרמת הזריקה. ולכמה הוא שווה? מה קורה באותו זמן? באותו זמן המעלית הזאת היא נעה במהירות קבועה של 2 מטרים לשנייה כלפי מטה. ולכן במשך זמן T, שזה הזמן התנועה של הכדור, המעלית הספיקה לרדת ב-2 כפול T. זאת אומרת, ההעתק הזה כאן, מבחינת הגודל, הוא 2 כפול T, כי זה מה שהמעלית הספיקה לרדת, אבל הוא העתק שלילי. זאת אומרת, X שווה מינוס 2T. כי זה נמצא מתחת לנקודת הזריקה. ולכן מה יש לנו כאן? יש לנו שמינוס 2T שווה ל-V0, אני מזכיר לכם, במערכת הארץ זה 6 מטרים לשנייה בלבד, אז 6 כפול T, פחות חצי G זה 5, T בריבוע. אם כך, מה קיבלנו? קיבלנו 5 T בריבוע, העברתי את ה-5 T בריבוע לפה, את ה-2T לכאן, שווה 8T. פתרון אחד, T1 שווה 0, וזה כמובן לא מפתיע, זה הפתרון, הכדור היה בידיו של הזורק גם ברגע הזריקה, T שווה 0. פתרון שני, כשאני מצמצם כאן T1, T2, כן, זה 8/5. T1 מצטמצם, 8/5 שנייה, או 1.6 שנייה. זאת אומרת, הכדור יגיע לחזרה לידי הזורק 1.6 שנייה לאחר שהוא זרק אותו. כאשר נתקלנו כאן בפעם הראשונה במושג שהיה לנו מהירות יחסית למעלית, מהירות יחסית לארץ, השתמשנו כאן קצת באינטואיציה, אבל נקודת המפתח הייתה שההעתק יחסית לארץ הוא היה מינוס 2T, כי זה מתחת לנקודת הזריקה, ומכיוון שהמעלית נעה במהירות קבועה של 2, אז היה לה 2T לרדת למטה עד שהכדור חזר לידי הזורק. אוקיי, נעשה כאן את ההפסקה.